רמי! המים לא זורמים טוב בכיור, נראה לי שהוא סתום. מה אני אעשה? תראה אם אתה יכול לפתוח את הסתימה. מה, אני אינסטלטור? תיסע שם... הנורה שרופה באמבטיה, אולי תחליף אותה, לא רואים פה כלום. מה, אני חשמלאי? שהכדור היה כבר ממנו והלאה. המכונת כביסה עושה רעשים. באנו. מה, אני טכנאי? מיקור. הלו. היי. מה עם הכיור? פתוח, זורם חלק. והנורה? הוחלפה. והמכונה? כיוונון חדש לטוב, כמו חדשה. רגע, ומי עשה את כל הדברים האלה? השכן ממול. רוצה כסף, אה? לא, הוא אמר שהוא יתקן הכל אם אני אשכב איתו, אשיר לו שיר. מעולה, אז מה שרת לו? מה, אני זמרת?